מה שמאוד עוזר בשביל לקבל תשומת לב מהמדיה התקשורתית, זה לשזור בתוך הידיעות שאנחנו מעבירים להם, גם שמות מפורסמים, אוקיי? עכשיו, זה בעייתי, כי אתה יכול להגיד, טוב, אבל אני לא מכיר מפורסמים ביום יום, איך אני אשזור שמות? אז זהו, הטריק שאתה לא חייב להכיר אותם אישית. זה יכול להיות לדוגמה, שאתה או את מוצאים איזושהי ידיעה חוצה, ורושמים ששמעתי את השירים של חנן בן ארי ועידן רייכל, פתאום הבנתי מה חסר. פתאום הבנתי איזה שיר אני צריך לכתוב. ואז כתבתי את השיר הזה. זה כבר מעורר איזושהי סקרנות. כי שמות עידן רייכל וחנן בן ארי הם חמים, מפורסמים, ומייצרים עניין. ככה אפשר לרכב על הצלחה של שמות מפורסמים, ולקבל פתאום עניין חדש בידיעות שאתם מפיצים. אוקיי, אפשר להגיד אפילו לדוגמה, הוצאתי את השירים האלה אחרי שהלכתי לראות הופעה של שלמה ארצי, קיבלתי השראה, אני כותבת הרבה שנים, אבל משהו בהופעה של שלמה ארצי גרם לי פתאום להבין איך אני צריכה לכתוב את השירים. וזה כבר הרבה יותר מעניין. זה הרבה יותר מעניין לי להגיד, אני כותבת שירים 20 שנה, תמיד כתבתי למגירה, והפעם החלטתי לשזור אותם בספר שירים שייתן ככה לקהל הקוראים את את התחושות שהרגשתי שבילדותי. זה לא מעניין אף אחד, סליחה אם אני מאכזב מישהו או מישהי. אוקיי? תנסו לחשוב כמו עיתונאים. נדבר על זה יותר במפגש הקרוב שלנו. להתראות.